הניח ידו וגבר עמלק. וידי משה כבדים ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה, ואהרון וחור תמכו לידיו מזה אחד ומזה אחד, וידיו אמונת בו השמש. וכלות שאושו את עמלק ואת עמו לפי חרב וכו'. מביא רש"י, מה כתוב לנו פה? שכשמשה היה מרים את ידו, עם ישראל היה מנצח, וכשהיה מוריד את הידיים, גבר עמלק. מביא רש"י כאן, בקצרה מהמשנה, במסכת ראש השנה, המשנה שואלת, וכי ידם של משה עושות מלחמה, וכי זה, למה היה תלוי המצב, הכל בידיים של משה? פירוש כוונת המשנה, הרי משה רבנו גם כשהוריד את ידיו לא הפסיק מלהתפלל, רק לא יכל להמשיך להרים ידיים אז הוריד ידיים, אבל להתפלל הוא המשיך להתפלל. אז למה זה היה תלוי בידיים, שאם הוריד ידיים אז הפסידו במלחמה? אומרת המשנה, אלא בזמן שהישראל מסתכלים כלפי מעלה, רואים את משה רבנו מרים ידיים, או מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, אז הם היו מנצחים. ובזמן שלא היה להם את זה, אז חס וחלילה הם הפסידו. צריך להבין, משלמה אם היה מדובר פה בשתי מלחמות, בין מלחמה למלחמה היה הפרש של זמן, היה נגיד 5 שנים, במלחמה הראשונה משה רבנו התפלל עם ידיים מורמות, ואז ניצחו, במלחמה השנייה הוא לא הרים ידיים, ואז הפסידו, ואז זה אומר את המשנה, כי במלחמה הראשונה, בגלל שראו אותו מרים ידיים להשם ברך, שיבדו את דיבם להבין שבשמיים, מה שאין כן במלחמה השנייה. אבל לא כך העניין, אלא מדובר באותה מלחמה, בפרשים של דקות, משה רבנו עמד, התפלל, הרים ידיים למעלה בתפילה, כשחלשו ידיו, הוריד את ידו, אחר כך שוב הרים, שוב הוריד. אז למה בשעה שהוריד את ידו, וכי בטל השיבוד שהשתאבד ליבם להבין שבשמיים? זה לא מה הם שינו את דעתם מרגע לרגע, אלא ודאי הכוונה, ודאי שהם נשארו במה שקודם, אבל משהו קטן, משהו הבדל דק מן הדק בעומק הלב השתנה על ידי זה שברגע שהידיים שלו כבר לא מורמות, המתח הרוחני שלהם כלפי השם יתברך, המשיכה הרוחנית שלהם כלפי השם יתברך, משהו פחות. ובמשהו הזה של ההבדל, כבר בזה היה תלוי האם וגבר ישראל או וגבר עמלק. מה אנחנו רואים פה? שבהבדל קטן מאוד במצב הנפשי הרוחני של האדם, יכול להיות תלוי דברים גדולים מאוד מאוד. ולכן האדם צריך תמיד להשתדל לפי היכולת כמובן, כמה שיותר בכל רגע ורגע להיות כמה שיותר בעלייה רוחנית גבוהה מאוד מאוד. יש לנו בפרשת השבוע את קריאת ים סוף. אומר הגר"א, בביאור הגר"א לספר הדתנות הפרק ה' דף ל"א טור א', ואין ספרן כבר פעמים רבות, שהסיפורים שכתוב בתורה על כלל ישראל זה חוזר על עצמו בכל דור ודור ובכל יהודי ויהודי, רק לא בצורה החיצונית של העניין, בתוכן הפנימי של העניין. אין כאן מקום להאריך בכוונת הדברים, אבל לגבי הפרט של הפרשה של קריאת ים סוף, כתוב בפירוש בביאור הגר"א לתיקון הזוהר, על פי דברי התיקון הזוהר, שהכוונה שיש ימה דאורייתא. זאת אומרת, ואת זה, בזה יש את הנס של קריאת ים סוף, פירוש הדברים. לכל אדם, כשהקדוש ברוך הוא התגלה למשה בהתגלות הראשונה, כתוב בפרשת שמות שהוא אמר לו, בפרק ג' פסוק י"ב, ויאמר כי אהיה עמך וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה.
ויאמר כי אהיה עמך, וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. אומר רש"י, מה הכוונה? הבטחה אחרת, וזה שתצליח בשליחותך לך אותה, להבטחה אחרת שאני מבטיחה שכשתוציא ממצרים תעבדון אותי על ההר הזה, שתקבלו התורה עליו. כבר מתחילת הדברים הקדוש ברוך הוא הודיע למשה רבנו, זה לא נגמר ביציאת מצרים, יהיה מתן תורה בהר סיני. ההר הזה, איפה זה ההר הזה? זה הר סיני, כי בתחילת העניין כתוב, ומשה היה רואה את צאן ידרוך אותנו כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה. אז מה כתוב? זה היה במדבר, בהר חורב, זה הר סיני. וכתוב הר האלוקים. למה זה נקרא הר האלוקים? אומר רש"י, על שם העתיד, שעתיד התורה להינתן בו. אז ההתגלות הראשונה של השם התברך למשה רבנו הייתה בהר סיני, ושם היה גם ההתגלות המרכזית של מתן תורה. שניהם היו באותו המקום. הוא אמר לו ששם יהיה מתן תורה. אומר החינוך בפרשת אמור, פירוש הדברים, שהמטרה המרכזית של יציאת מצרים זה מתן תורה. אמנם הם הרוויחו על זה שהם ניצחו מהשיבוד, מהצרות של מצרים, אבל זה מטרה מספר שתיים. המטרה היותר חשובה מזה זה מתן תורה. בני ישראל בדרכם ממצרים למתן תורה, והנה הים חוסם להם את הדרך. ולא זו בלבד, אלא מאחריהם באים המצרים להרוג אותם בצרה גדולה. ואז ויצעקו בני ישראל אל השם, וגם עשו מסירות נפש, שנחשון בן עמי אדם נכנס למים, אומרים חז"ל, כשהגיעו המים עד האף שלו, שעד בסכנת טביעה, בסכנת מוות, הוא אמר, הושיעני אלוקים כי באו מים עד נפש. ואז נבקע הים, ובני ישראל עברו ביבשה, היה שם גילוי שכינה גדול, ראתה שפחה לים, משורה יחזקאל בן בוזי, והמצרים טבעו, ואז הם הגיעו בני ישראל להר סיני לקבל את התורה. כוונת הגר"א לכל יהודי מישראל, ללא שום יוצא מן הכלל, רוצים מהשמיים לתת אורות גדולים, הבחינה של המתן תורה הפרטי שלו, כמו שהיה מתן תורה הכללי לכל עם ישראל בשנת צאתם ממצרים. רוצים מהשמיים לתת מתן תורה פרטי לכל אדם, אורות רוחניים של הצלחה בלימוד תורה, של הצלחה בעבודת השם, של הצלחה בקיום המצוות, של זהירות מכל עבירות, של חיבור נפשי חזק מאוד להשם יתברך. לכל יהודי רוצים לתת את זה מהשמיים, אבל לפעמים בדרך, כשאדם בדרך לזה, יש ים סוף, בחינה של עיכובים, ושני סוגים של עיכובים. יש עיכובים של מחסומים שלא נותנים לו להתקדם הלאה, ויש עיכובים של רדיפות, כמו המצרים שרדפו אחרים. ואז האדם צריך שהשם יעשה לו את הנס של קריאת ים סוף הפרטית שלו. ואיך זוכים לזה? על ידי שני דברים. האחד, ויצעקו בני ישראל אל השם, להרבות בתחנונים ובקשות להשם יתברך. והשני, על ידי מסירות נפש, אבל לא על מסירות נפש פה, זה לא לקפוץ לתוך איזה מים, אלא כמו שנחשון אמר, אם השם ברך רוצה שנתקדם להר סיני, מתקדמים, לא אכפת לו מכלום. כך שאדם לא יגיד, כשיסתדרו כל העניינים, אז הוא יהיה בעזרת השם עצמית גדול, כשיסתדרו כל העניינים, אז הוא יקדש את עצמו בקדושה עליונה. לא כך, לא לחכות. נקווה שהם יסתדרו כל העניינים לטובה, אבל גם בינתיים שנראה לו שהמצב מסובך, גם אז להתמיד בתורה, גם אז להתמסר לכל ענייני עבודת השם. זה בחינת המסירות נפש. כמו שנחשון בן עמי אדם אמר, אם השם ברוך רוצה שנלך להר סיני לקבל את התורה, לא מתחשב בשום דבר. כך זה המסירות נפש.
ואז על ידי זה אדם זוכה לבחינת הקריאת ים סוף הפרטית שלו, איך שהשם התברך מסדר את העניינים על צד הטוב ביותר. זה בכלל כוונת המשנה במסכת אבות, ואל תאמר לי כשאפנה שני שמה לא תיפנה, שדם לא אמר קודם שיסתדרו כל התרדות ואז הוא יושב ללמוד, אלא כמו שהמצב עם כל זה להתמסר ללימוד התורה בכל לב ובכל נפש. הרמב"מסקי היה אומר, כתוב מה זה בדרך דרוש, זה כמובן לא הפשט הפשוט של הפסוק, מיד אחרי קריאת ים סוף, ויעשה משה את ישראל מים סוף ויצאו אל מדבר שור, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. וילונו העם על משה לאמור מה נשתה, ויצעק אל אדוני ויורהו אדוני עץ וישלך אל המים וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט ושם נשאו. אז הוא אמר בדרך דרוש, אם אדם המי כתוב בחזל בגמרא במסכת קידושין דף למדות בית וסוכה דף מבטום בית, שמים התורה נמשלה למים שנאמר הוא כל צמא לחול המים. אז אם ויבואו מרת ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. אדם אומר שמר לו ללמוד, הוא רוצה ללמוד אבל זה מר לו. ויצק אל השם ויבוא השם עץ, השם יתברך נתן לו עצה, וישלך אל המים, יזרוק את עצמו אל תוך התורה, יתמסר ללימוד התורה וימתקו המים. אז יתהפך הדבר שהוא ירגיש את המתיקות של הלימוד. זה הדבר שאמרנו, המסירות נפש מהי? שגם בשעה שיש כל מיני הפרעות, אם זה הפרעות רוחניות או גשמיות שמפריעות לו ללימוד התורה, עם כל זה להתמסר ללימוד התורה. ואז נעשה קריאת ים סוף הפרטית שלו, שמתבטלים כל העיכובים, מתבטל המרירות של זה, ועד רבה וימתקו המים. ומאיפה באה המרירות הזאת? מה גורם את זה? זה יכול להיות משני כיוונים. הנשמה של כל יהודי זה אור רוחני שבא מהשם יתברך. בתורה יש אור רוחני שבא מהשם יתברך, ושני האורות האלו בעל ידי שיהודי לומד תורה, שני האורות האלו מתחברים, וכשמתחברים שתיהם מתחזקים ומקבלים עוצמה יותר חזקה, וזה השורש של המתיקות של התורה. אבל לפעמים יש מסך שמפריע להם להתחבר, לפעמים זה מסך מצד האדם, אם זה על ידי עבירות שהוא נכשל, או על ידי חטא שלא הוא נכשל, אלא מדורות קודמים, או מאדם הראשון, או משהו קשור לשורש נשמתו, ובאיזה צורה ואופן שהוא שיש איזה חטא שגרם מסך על נשמתו. ולפעמים על האורות של התורה יש מאיזה סיבה מסך. והמסכים האלו לא נותנים טוב לאורות להתחבר, והם יוצרים את המרירות. ועל ידי שהאדם מתעקש ומתמסר ללימוד תורה, עם כל זה שיש את הקשיים וההפרעות, זה ממיס את המסכים האלו, מבטל אותם מן העולם. כתוב בחז"ל על מה שכתוב בפסוק בשירת הים, זה כלי וענווהו אלוקי אבי והרוממנו. אומר רש"י, זה כלי בכבודו נגלה עליהם, והיו מראים אותו באצבע, ראתה שפחה על הים מה שלא ראו נביאים.
מה הכוונה של הדברים. הנס של קריאת ים סוף היה גילוי שכינה גדול מאוד, שהקדוש ברוך הוא הראה שהוא השולט בכל העולמות כולם. כשיש גילוי שכינה בעולם שלנו, זה גורם גילוי שכינה גם בעולמות העליונים, ועל ידי זה היה דרגה שכולם ראו דברים שנביאים לא זכו לראות. ראייה רוחנית גדולה מאוד בעולמות העליונים. כל גילוי שכינה גורם גילוי שכינה בכל העולמות כולם. וזה גם לצד שני. כשאדם זוכה לגילוי שכינה ברוחניות, יותר השגה בגדלותו של השם יתברך, יותר חיבור נשמתי לאורות העליונים שהם יותר קשורים אל השם יתברך, על ידי זה ממילא גם הוא גורם שיהיה גילוי שכינה פה בעולם הזה, על ידי דברים של למעלה מדרך הטבע, כמו שהיה בקריאת ים סוף. וזה מכלל סוד העניין של הניסים והנפלאות הגדולים שהיו נעשים על ידי הנביאים ועל ידי החכמים, כמו שמפורש בתנ"ך בכמה מקומות, כמו שמבואר בחז"ל בכמה מקומות בגמרא, מכללם בעיקר במסכת תענית, שעל ידי שהם אותם הצדיקים הנביאים והחכמים במעשיהם היה גילוי שכינה, הם גרמו גם לגילוי שכינה הזה שעל ידי עשיית הניסים והנפלאות. ומעריך בזה בית יוסף בספרו מגיד משרים לבית יוסף רבי יוסף קאו זצ"ל, המחבר של השולחן ערוך היה מלאך שהיה מדבר מתוך גרונו ואמר דברי מוסר ודברי דרוש וכו' וכו'. והבית יוסף כתב ספר בשם מגיד משרים ששם הוא כותב את מה שהוא לימד המלאך. אז בכמה וכמה מקומות שם הוא כותב שעל ידי מה זכו התנאים והמוראים לעשות מופתים כאלו גדולים, כמו שבואר בשס בכמה מקומות, על ידי שהם היו דבוקים יומם ולילה בלי הפסקה כל הזמן בלימוד תורה ובעבודת השם יתברך, שהחיבור הנשמתי הקבוע אל התורה ואל השם זה השורש של עשיית המופתים. כי על ידי שאדם מתחבר אליו אז נשמתו אחוזה במקום יותר גבוהים, כיוון שהנשמה אחוזה במקומות יותר גבוהים, ממילא כל המהלכים שעוברים על הבן אדם זה מהלכים של למעלה מדרך הטבע.